השבת זה שבת שבועו של שר התורה ואירע הגאון הקדוש, שר התורה רב חיים קניבסקי זכר צדיק וקדוש לברכה שהוא הגן בתורה והקדושה שלו על עם ישראל ועל כל העולם כפשוטו. בשבת הזאת אנחנו קוראים בספר תורה נוסף אנחנו נקרא את פרשת פרה. למה? כהכנה לטהרה לחודש ניסן עם ישראל הם נגאלו בניסן, ובעזרת השם בניסן אנחנו נגאל ברחמים, אז אנחנו כהכנה לחודש ניסן, אנחנו קוראים את פרשת פרה שהיא מטהרת את הטמאים, הכנה לחודש ניסן. הגמרא במסכת מועד קטן, דף כ"ח היא שואלת למה נסמכה מיתת מרים לפרשת פרה אדומה? שניהם סמוכות אחת לשנייה, רש"י מביא את השאלה הזאת. לומר לך מה פרה אדומה מכפרת, אף מיתתם של צדיקים מכפרת. איך מפרשים את העניין הזה? אז יש שני פירושים יפים. פירוש אחד, כתוב בגמרא במסכת סנדירים דף לז שבשכונה של רבי זרע היו גרים בריונים. ורבי זרע היה מאיר להם פנים והיה מנסה לקרב אותם באהבה, אמר מתוך מחשבה שאני מקרב אותם, בסופו של דבר הם יחזרו בתשובה. אבל הם לא חזרו בתשובה והוא נפטר מן העולם. אחרי שהוא נפטר מן העולם, אמרו הבריונים האלה לעצמם, הלא מי שהגן עלינו ושמר עלינו והתפלל עלינו עד עכשיו, היה רבי זרע. זה עמד לנו לזכות. ועכשיו, אחרי שהוא נ ומתוך המחשבה הזאת, הם חזרו בתשובה. כיבשו אותו, הם פשוט חזרו בתשובה. מכאן רואים שמיתתם של צדיקים היא גורמת לחזרה בתשובה ולכפרת עוונות. עם ישראל הם בוודאי צדיקים, אבל פטירת הצדיק מכפרת בעיקר... בכך שהיא גורמת לנו התעוררות פנימית של תביעה עצמית לגדול ולהתקדש. ודווקא מתוך התחושה הקשה והמרה, מחיסרון ההגנה שיש לנו עכשיו, כי הצדיק הזה הוא לא נמצא איתנו, אז אנחנו חוזרים בתשובה. ועל ידי זה, המיטה של הצדיק היא מכפרת לנו. ובאמת, כתוב גדולים צדיקים במיטתן יותר מבחייהם, שדווקא מעצם ההסתלקות הם גורמים לנו להתעורר מליבנו להתקדש ולהיטהר לפני השם, ובכך זכות הצדיק עומדת לנו למגן וישועה ולגאולה שלמה. חסד וברחמים, ואפשר לבחון את זה מזווית מסוימת. נשאלת השאלה, אם פטירת הצדיקים מכפרת, אז על מה בכלל כיפרה פטירת מרים? על מה זה כיפר? זה, זה הסמיכות. מיתתה של מרים, ראייה שמיתתן של צדיקים מכפרת. על, על, על מה כיפרה פטירת מרים? איזה עוון היה שהביא את הכפרה בעקבות הפטירה של מרים? אז כותב, משיב הספר באר בשדה, פטירת מרים הייתה כפרה על 15 אלף איש האחרונים מדור המדבר שנשארו, ולמרות שהתחייבו מיתה הם נשארו בחיים, ופטירת מרים הייתה כפרת עוונות שלהם. Hey, עכשיו, <coughs> מביא הספר אוזניים לתורה. לגבי מיטת אהרון, שגם מופיע באותה פרשה, הוא אומר, התאריך היחיד על פטירת הנשים שמופיע בתורה, זה של אהרון הכהן. שם כתוב, ויעל אהרון הכהן אל אור ההר, וימות על פי השם, בשנת ה-40 לצד בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי, באחד לחודש. החודש החמישי זה חודש אב. שואל האוזניים לתורה, למה התורה צריכה, למה התורה צריכה לציין לנו את תאריך פטירתו של אהרון הכהן? אז הוא מסביר, אם התורה הייתה אומרת שהוא נפטר רק בחודש אב, אז יכול היה מישהו לומר שכנראה אהרון הכהן היה ממתי המדבר, והוא מת בליל תשעה באב ביחד עם כולם. כי כל שנה בתשעה באב היו מתים, עוד חמש עשרה אלף איש, עוד חמש עשרה אלף איש. לכן מציין מציינת התורת התאריך המדויק הזה לומר לך, אל תשייך את אהרון הכהן ביחד עם מתי המדבר. הוא אמנם מת בחודש אב, אבל בראש חודש אב, לא בתשעה באב. והיות וכתוב בפסוק, ויבכו את אהרון שלושים יום כל בית ישראל, לכן הגמרא בשבת כותבת, כל הבוכה על האדם, כל הבוכה על אדם כשר, מוכלין לו על כל עוונותיו. אמר יהושע בן לוי משום בר כפרה, כל המוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחן בבית גנזב. והיות, וכל עם ישראל, שימו לב לדגש, כל עם ישראל, הם ברחו על פטירת הארון, לקח הקדוש ברוך הוא את אותם הדמעות ומחל לאותם 15 אלף איש האחרונים, והוציא אותם מגזירת המרגלים. מכאן, שמט... מיתת הצדיק מכפרת. יוצא, אומר הרב ברוך רוזנבלום, שמיתת הצדיקים כיפרה על עונש מוות שהיה ל-15 אלף איש שנשארו ממתי המדבר. ולפי דברי האוזניים לתורה זה היה בגלל פטירתו של אהרון הכהן. ולפי דברי הבאר השדה זה היה כתוצאה מהפטירה של מרים. אבל המסקנה הסופית בכל מקרה, שמיתתן של צדיקים מכפרת. יהי רצון שזכותו של הרב, של רב חיים קנייבס, קיסר התורה יגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו.